ההבנה של מה זה אומר שיש פוטנציאל, זה בעצם אומר שזה עשוי מפוטנציאל. אז אתה אומר, רגע, אז מצד הפוטנציאל, יש הכל, אז אני אחד מהפוטנציאל. זאת אומרת, אם אתה מסתכל על עצמך כעל אני משהו ממשי, אז יש רק שולחן. אם אתה מסתכל על עצמך כעל אני פוטנציאל של, אז אם אתה מסתכל על עצמך דרך הפוטנציאל, אתה אומר, רגע, אז יש עוד אינסוף מימושי פוטנציאל, שאני רק אחד מהם. עכשיו, דרך אגב, במדע של היום, גילו את זה קצת. גם אם היו אומרים הפוך, אני לא חוזר לי. אבל מה גילו? גילו את הקטע של היקומים המקבילים, גם הם מבינים את זה, מבינים, יש נגיד את הנושא של הקריסה הקוונטית, שהם טוענים שכשאני מזיז את האצבע לפה, באינסוף יקומים זזתי לאינסוף מקומות. אבל מה שהם לא יודעים, תרכזו טוב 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 טוב, מה המדע טוען? המדע טוען, יש דבר שנקרא חתול של שרדינגר, שהוא הוכיח, שהם הוכיחו שיש חתול שהוא לא חי ולא מת. אז אמרו טוב, ובסוף אנחנו רואים שהוא חי או מת, אז מה קרה עם החתול השני שהוא לא חי ולא מת? אז מה שהם אמרו, תקשיב, כשאתה גילית שהוא חי, אז ביקום אחר הוא מת, ואם גילית שהוא מת, ביקום אחר הוא חי. הם בעצם טוענים שבכל רגע ורגע, המציאות הופכת להיות אין סוף מציאות. זאת אומרת, כמה אפשרויות יש לאחד היד שלי תזוז? אין סוף. כאילו, אז תדע לך שברגע הבא כשעשית ככה, איפשהו המציאות הזאת התפצלה לאין סוף, ועוזזת את היד לעוד אין סוף מקומות, בכל רגע, כאילו בכל רגע יש פיצול. אבל מה הם לא הבינו עדיין? שזה לא שבכל רגע אני מתפצל אינסוף. שכל רגע זה קיים. כבר יש את כל האינסוף אפשרויות. האינסוף אפשרויות כבר קיימות. כבר יש אינסוף אפשרויות. כל האפשרויות האפשריות בכל זמן, בכל מקום, הכל כבר קיים. הכל קיים. עכשיו, כשאני נגיד הולך לשם, מה בעצם קרה? מה הופך את המציאות הזאת למציאות? זהו, זהו. עכשיו, אז מה הופך את זה? הצמצום. בתוך אחת מהאפשרויות, יש אפשרות שתהיה תודעה שתבדיל בין מה שישנו למה שאיננו. וכשאתה מבדיל במה שישנו למה שאיננו, אז אתה רואה את זה, ולא רואה את כל מה שאתה לא רואה, שגם הוא ישנו מצד הפוטנציאל. עכשיו תסתכלו משהו מעניין. אם בן אדם מסתכל על המציאות בפרספקטיבה של אין סוף יקום המקבילים, מה בעצם זה גרם לכך? שהוא מעלים את הזמן ואת המקום. כי אם אני בכל מקום וכל זמן אני רצח כל הדברים אפשריים, אז כבר אין שום... אין שום תנועה, אין שום שינוי. אם נגיד עכשיו, בכל מקום שאתה מסתכל, אתה רואה את כל הדברים האפשריים. אז אתה כבר לא מבדיל בין שום מקום לשום מקום, אתה כבר לא מבדיל בין אתמול היום לזה, אז כבר אין זמן, אין מקום. עכשיו, מה יוצר את תחושת הזמן ואת תחושת המקום? זה שהתודעה מצומצמת לא רואה אין סוף דברים, בגלל שהיא מבדילה במה שישנו למה שישנו. אומרת, לא, לא, זה ישנו, זה איננו. לא יצויר שהתודעה שלך, שלך, לא תבדיל במה שישנו למה שאיננו, ואתה לא תבדיל בין יש שולחן לאין פיל, באותו רגע איבדת את חוויית המקום והזמן. כי אם אני לא מבדיל בין מה שיש למה שאיננו, אז זה מלא בכל מקום בכל זמן יש לצחקו לדברים, ואז אני לא מבד אין לי שום שינוי. ואם אין שום שינוי, הכל אחד מה שנקרא, זה האחד המוחלט. זה אפילו עוד קצת לפני. ואיך אפשר להרגיש את זה? זאת אומרת, אבל איך, אני רוצה תראה לי את הפיל, תביא אותי לחוויה שאני אראה את הפיל שנמצא. איך אני אראה את הפיל? איך אני אראה את הפיל? תשובה. המוח שלך משוכנע שיש הבדל במה שישנו למה שאיננו. וכל זמן שאתה משוכנע בזה, אני לא יכול לראות לך את הפיל. אתה יכול לדמיין פיל, אני לא יכול לחוש אותו. אם תטיל ספק במנגנון הבסיסי שלך, תגיד וואלה, כאילו, הרי זה בסך הכל להסתכל על המציאות דרך האין שכל. בשכל יש הבדל במה שיש למה שאין. אבל תנסי לדמיין שאת רואה את המציאות מנקודת מבט שמנוגדת לשכל. מה השכל אומר? במה את הכי פתוחה? במה בן אדם הכי פתוח? שיש הבדל, לא, שיש הבדל במה שישנו למה שאיננו. כן, שמה שיש זה מה שיש, שמה שאין זה מה שאין. זה, אתה סבור על זה. או שיש... כן, אבל לא, גם בזה את לא פתוחה, אבל את פתוחה שאו שיש או שאין. את אומרת, אולי אין, אבל לא יכול להיות שגם יש וגם אין. לא, לא יכול להיות שאין פה. אולי את מדמיינת שיש ואין. יכול להיות. בחושים עוד אפשר להטיל ספק. אבל השכל אומר, תראה, אבל בסוף, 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 או שיש או שאין. לא יכול להיות שגם יש וגם אין. אוקיי? ואם תצליח להטיל ספק בשכל, מה זה אומר להטיל ספק בשכל? זה אומר בעצם, תנסה רגע אחד להסתכל על החדר הזה, בלי המחשבה שאומרת שאו שיש או שאין. זהו. זה הכל. אם אתה מסתכל, רגע, או שיש או שאין. אוקיי, אתה רק במקום אחד. אתה רק בזמן אחד. אתה במקום אחד בזמן אחד. אבל אם אתה מסתכל על הדברים מנקודת מבט של וואלה, לא יודע אם יש או אין.
אולי מה שאני חושב שיש זה, ומה שאני חושב שזה יש, באותו שנייה, ראית את כל היקומים, באותו שנייה. ואז אתה חוזר לפה, ואתה רואה פה רק שולחן. אתה אומר, רגע, אבל אני זוכר שלפני כמה דקות, חוויתי שהכל ישנו והכל איננה. זה נקרא הרשימו של האחדות. זה בעצם, זה דיון ממה שרן דקארט הגיע למסקנה. אין לי מושג למה הוא הגיע. יש תמיד שתי אפשרות, או שהוא הגיע לזה או שלא. אתה חושב על מה הגיע? אם הוא הגיע לזה, הוא צודק. כי מה שאתה אומר, הוא מוביל, אולי נדמיין. תקשיב, הכל דומה. הוא מוביל רק לזה שהדבר היחידי שקיים זה תודעה. ומה אני אמרתי? שגם זה לא קיים. גם זה לא קיים. זה הרבה מעבר לזה, זה גם התודעה הזו דבר קטן. יש לזה עוד הרבה המשכים. כן, מה אתה אומר? וגם הם יש לך פרקים בספר על אני חושב אני קיים. גם לזה יש פרקים. זה משהו שאני... עכשיו אני יודע, עכשיו ברגע שאתה באמת מבין את זה, ואתה מבין אחת ולתמיד, שאני אלך מפה לשם, מה באמת קרה? הרי תכלס נגיד שאתה קונה בית, מה בסך הכל השתנה? מקום, זמן. למה את רוצה לחזור למחר? למה את רוצה להיות במחר? כאילו, מה שונה היום מאתמול משלשום? מה? שסידרו לי את הדברים בצורה שונה. מה זה שונה בתכלס? מה שונה אם יש לך תעודה או אין לך תעודה? מה זה שונה אם יש לך בית או מה שונה אם יש לך גוף או אין לך גוף? שכמות האטומים סודרה בצורה שונה. זאת אומרת שכל החברות שלך מושפעות מסידור אטומים. תבין את זה, כאילו תקלוט, אם נסדר לך את האטומים ככה, רע לי, נסדר לך את האטומים טוב לי. מה נסדר איתך? מה אכפת לך לסדר את האטומים? למרות שגם הרגשות שלך זה סידור של אטומים. בדיוק, זה. אם מישהו נגיד מעליב אותך, אז... אמר שהאטומים שלך בסדר, בסדר. רגע, האטומים שלך בראש כן השתנו. אם מישהו מעליב אותך ואתה חווה צער, אז הוא אומר שאתה... השאלה עכשיו זה מי התודעה שלך. רגע, אבל האטומים... אני יכול להגיד לך שגם מה שאני אומר, גם זה סידור של האטומים. אם יסדרו את האטומים שבמוח שלך בצורה מסוימת, אתה תבין את מה שאני אומר. כן. גם זה יכול להיות. נכון. ומהצד הזה... לא, רגשות מתבטאים גם בצורה כימית, רגשות זה, אף אחד לא הוכיח שרגשות זה כימיה. הוכיחו שכשיש רגשות מסוימים, יש תגובה כימית. אולי יש את זה פולסים גם חשמליים. תקשיבו, תקשיבו. יש פה שני צדדים. מהצד... פולסים חשמליים זה לא אטומים? מה זה אטומים? לא משנה, לא משנה, לא משנה, שכחו, שכחו. תקשיבו משהו מעניין. מהצד של היקומים המקבילים, אין שום משמעות לשיחה שלנו. גם אין שום משמעות לאין שיחה שלנו. כי בכל מקרה הכל ישנו, בכל מקרה הכל איננו, השיחה גם מתנהלת, גם לא מתנהלת, היא תמיד, עכשיו תקלטו קטע, אתם רואים פה את היד, עכשיו, היד לא פה, נכון? אבל אם אתה מבין שיש אין סוף יקומים מקבילים, זאת אומרת שהיד תמיד נמצאת פה, זאת אומרת שכשאתה הולך לשם, אתה עדיין נשאר פה רק ביקום אחר. זאת אומרת שיש יקום שאתה תמיד נמצא פה, ויש יקום שאתה תמיד נמצא שם, ויש יקום שאתה תמיד נמצא באמצע, ופשוט התודעה שלך כל פעם חובה אחד אחר. אבל אתה אף פעם לא עזבת את הלימודים, אף פעם לא עבדת. כאילו, אתה תקשיב, אתה בכל מקרה, תקשיב, מה אתה מתלבט? אתה מתלבט אם לעזוב את הלימודים או לא, נכון? אני אספר לך סוד, אתה לך? שאתה גם עוזב, יש עכשיו יקום מקביל אלינו, יש ככה. אני מבחינתי, יש איפשהו שק קצת ימין השמאלה, תראה בדיוק אחד כמוך שעובד, תראה שק קצת שמאלה, תראה אחד כמוך שלומד, ושק אחד כמוך תראה לך שאני... אבל תודה שלי... רגע, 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 שנייה, שנייה. תקשיב, יש פה שני דברים. בתוך היקום שלנו עצמו, אם אתה תיסע מספיק רחוק ימינה, אתה תראה מישהו כמוך שלומד, בדיוק אותו דבר, אותו בן אדם, אותו זה, רק לומד. ואם תיסע קצת שמאלה, אתה תמצא מישהו בדיוק כמוך, עובד. אם תיסע עוד טיפה הרחק, תראה מישהו שלא עובד ולא לומד, וביקום שלנו במקרה שאתה רואה שמתלבט. אוקיי, עכשיו. אבל זה לא קורה כרגע. זאת אומרת, אני אומר לך, סע למקום אחר או בזמן אחר, כאילו, ואם תיסע 100 מיליון שנה קדימה, תראה שאחד כמוך בדיוק כמוך החליט ללמוד, ותיסע 100 מיליון שנה אחורה, תראה בדיוק מישהו כמוך החליט לעבוד. בסדר? אבל זה לא באותו מקום באותו זמן. זה לא להנעדרים. אבל זה לא באותו מקום באותו זמן. אני אומר לך שביקום אחר, מקביל אלינו, באותו תאריך, מתי אתה צריך להתחיל ללמוד? עוד שבוע. בעוד שבוע בדיוק, יש מישהו שהתחיל ללמוד, בדיוק בעוד שבוע יקום כל הדברים האפשריים. יהיה אחד שילמד, יהיה אחד שיעבוד, ויהיה אחד שלא יודע מה הוא עושה, ויהיה אחד שפתור. אני עם התודעה שלו. מה? אבל אני עם התודעה של עצמי ביקום הזה. נכון, נכון. מה אכפת לי אם הוא לא לומד? אז אני אסביר לך, אני אסביר לך. כי אתה, יש לך בראש קטע, אם מציאות, אם מסודרת, ככה תהיה יותר טוב. אם תהיה מסודרת, ככה פחות טוב. אני אסביר לך, מה אתה לחוץ? אני מסודרת בכל אופנים. בכל מקרה זה כבר קיים. מה אתה לחוץ כל כך? וגם מישהו צריך בסוף לא ללמוד, אוקיי? אז אתה קיבלת את התפקיד שלנו שלא לומד. כאילו, אתה נגיד מתחמק.
אתה אומר, או, הנה, הצלחתי להימנע מאיזה צרה. בסך הכל גלגלת את האחריות ליקום אחר. כאילו מישהו אחר שלך אומר, אוי ואבוי, הצרה הגיעה אליי. זה בסוף, בסוף זה מתכזז. זה כאילו, אתה עצמך במקום אחר, סובל. עכשיו, אנשים לא מבינים, אומרים, לא נותן לי ליהנות. הם לא מבינים את זה. גם מישהו ביקום אחר אומר, לא נותן לי ליהנות, שהוא יזכח את הצרות שלי. עכשיו, דרך כלל מה שאני אומר, יש לזה גם בקטע עם בפיזיקה, יש את הקטע עם משהו אנטי חומר, שכאילו שאם כאילו אטום זז לפה, אז אומרים, איפה הוא נעלם? הוא נעלם מיקום מקביל, אז מאיפה הוא בא? הוא בא מיקום מקביל, יש בזה כל מיני דברים ודברים האלה. שכאילו שהחום, מה שקורה שם, זז משם, בא לפה, בא מפה, זז משם. יש בזה מלא אינסוף תיאוריות, יש בדברים האלה. שאלה. אם אתה תתייחס ברצינות לשום דבר, אתה תחווה את החיים אחרת. כי בעצם אני מתייחס ברצינות לכלום. אני מתייחס בעצם. אתה מבחינתך, מה שלא קיים, לא קיים. נכון? נכון. יפה. תתחיל להתייחס ברצינות גם למה שלא קיים. מה זאת אומרת? מבחינתך, גם מה שלא קיים, קיים. שזה גם אומר הפוך. שזה אומר, אתה סובל כי אתה מתייחס ברצינות למה שקיים. תפסיק להתייחס ברצינות למה שקיים. זאת אומרת, להתייחס ברצינות למה שלא קיים, זה כמו להתייחס לא ברצינות למה שקיים. זה אותו דבר. כי אם על מה שלא קיים, אני אומר שהוא קיים, זה כמו להגיד על מה שקיים שהוא לא קיים. זה מה שעושה ליקומים המקבילים. מי אמר שהם קיימים בכלל? זה שיש להם, שיש להם אפשרות להתקיים, זה אומר שהם קיימים? זה לא מקום, זה נכון. לא, לא, תקשיבי. מי אמר שזה נכון? זה שאלה אחרת. לא מי אמר שזה נכון. אתה כאילו מדבר על יקומים המקבילים שבהם יש... אני מבחינתי זה כמו שיש פה שולחן, יש עוד יקומים. זה עוד דבר. את השולחן אני מבין דרך העין. וזה גם לא רק דרך העין, זה דרך השכל שמפרש את מה שהעין רואה. אבל השכל שלי שמפרש את זה שהעין שלי רואה את זה, הוא גם מפרש את זה שיש לו גם פיל. אותו שכל שאומר, רגע, אני חושב שאתה רואה את זה, אותו שכל אומר, אבל תדע לך שיש לו גם פיל. זה מה שאתה רואה, יש לך נוסחה מתמטית. מה? יש לך נוסחה מתמטית. זה מה שאני מרגיש, זה מה שאני מרגיש, אתה בטוח בנוסחה מתמטית שלך, בהוכחה שלך. ואם אני אטיל ספק עם מה שאני יודע, אז אני לא יודע שום דבר. ואם אני לא יודע שום דבר, אז עוד פעם יש הכל. כאילו, גם אם אני אגיד, אולי אני טועה, אז אם אני טועה, אז עוד פעם, אז עוד פעם אני לא יודע שום דבר, אבל אם אני לא יודע שום דבר, אז עוד פעם אני בחווה שיש הכל. כשאתה בחווה שאתה לא יודע שום דבר, זה בעצם אומר שאתה, זה בעצם בחווה שאתה עוד פעם לא מבדיל בין הפיל לשולחן. אז אתה לא משנה אם זה נכון או לא נכון, אני מחפש את החוויה הזאת, כי תורה לי לחיים. אני לא מחפש את החוויה הזאת, אני אומר לך, זה המצב, זה מצב נתון. אם אתה תחקור מספיק מה יש, מי אמר שיש, מי אמר שהם, תגיע לחוויה הזאת. שאו שלא תדע כלום, אז בכל מקרה אין הבדל במה שיש למה שהם, או שתדע, ואז גם אין הבדל. עכשיו, הכל תלוי ברמות, במינונים, כי כשאני הולך ברחוב, אני לא מתייחס לפיל, כי אני כרגע בצמצום. יש מלא דברים מדעיים שמי שיבין את מה שאמרתי עכשיו, פתאום יבין את הדבר המדעי הזה. נגיד את הנושא של הקוונטים, נגיד, עם הקריסה, שמראים שאם אתה מסתכל על משהו, זה נמצא. הוא אחד מתוך אינסוף שורות, כי הם מבינים שלפני שהסתכלתי עליו, הוא היה באינסוף מקומות. ואחרי שהסתכלתי עליו, אני רואה אותו רק במקום אחד, ואז אומרים, ומה קרה עם כל שאר המקומות שהוא היה בהם? אומרים לך, זה באינסוף מקומים אחרים קרה. אז אני אומר, לא, זה לא עבר אינסוף מקומים אחרים, זה כבר היה שם קודם. ומה יוצר את חוויית המקום והזמן שלנו?